עכשיו לקחו לך את זכות ההצבעה. אתה לא יכול להצביע? לא מתייעצים איתך? לא שואלים אותך אם רוצים, משתינים עליך, אבל אתה לא יכול לעשות כלום. אין לך מה לעשות. זהו, עד כאן. עכשיו מכאן? עכשיו גם אם ממש רוצים לשמוע את דעתך, זה לא מעניין. אתה טוטלי, בלי שום שליטה. אין שלטון ביום המוות. אוקיי, אז אתה אומר שמוות עבורך שווה סבל, ואתה אומר למה זה שווה סבל? כי זה חוסר שליטה. נכון? אתה שם לב איך אני מפרק את זה? אוקיי. אוקיי, למה זה עוד שווה סבל? תראה, הכי קל, שומע, הכי קל זה להגיד לו למה מוות עבורך זה טוב. והוא גם יכול למצוא לי סיבות למה מוות זה טוב. אבל זה לא יהיה מספיק חזק כדי לגרום לו לפחד מהמוות. אני יכול לשאול אותו למה מוות זה טוב, והוא ימצא לי 10 סיבות למה מוות זה טוב. וזה לא ישחרר אותו מהפחד מהמוות. אני לא הולך ללמה מוות זה טוב. אני הולך, תסביר לי למה מוות זה רע. שמה. תבין, אני ישר יכול להגיד לדעות מה טוב בלמות, הוא ימצא לי מה טוב בלמות. בסדר, פחות מס הכנסה, פחות זה. לרב שאתה מת, אתה כבר לא פחד למות, יש בזה המון פריבילגיות. אבל זה לא מספיק חזק. זה הכי חזק, זה הכי חזק. לא, אני... מה שאתה אמרת עכשיו זה הכי חזק. אתה לא מפחד יותר למות? לא, הבעיה היא לא במוות, אלא בפחד מהמוות. רגע, חכה, לא משהו אחר. אני יכול להגיד לך, תקשיב, מה טוב בלמות, ודרך זה להוציא את הפחד, אבל זה לא יעבוד. אני שואל למה אתה לא רוצה למות, מה רע לך בלמות, ומשם אנחנו נפתור את הבעיה, לא במה טוב בלמות. אני לא מוכן להסתכל על חצי הכוס המלאה, אני מוכן להסתכל על חצי הכוס הריקה. תסביר לי למה היריקה. לא, אני לא יודע, אני רוצה שהוא מסתכל כבכל ברע שלו בפרצוף ויעבוד עליו. בדיוק, אני רוצה שאתה תגיע לאור דרך המנהרה. יש בסרט רמבו, אחרי את הסרט. אחרי את הסרט? אני מתנה את זה. לא, אני לא ראיתי את זה. באחד, כן. וזה בראשון היה? כן. מה היה? שמקיפים אותו, רודפים אחריו, אז הוא נכנס למערה, ופוצצים את המערה. נכון. הוא נתקע שם. אז חושבים שהוא מת, כי סדרו עליו את המערה. נכון, כאילו, הוא נכנס, הוא עומד בפתח של המערה, מנסים לראות בו, אז הוא בורח לתוך המערה, ואז המערה נופלת עליו, עכשיו איך הוא יכול לצאת? אז מה הוא עשה? אז נראה לי שהוא מוצא את זה פתח. אז הוא אמר, אז מה הוא אמר? הוא אמר, תראה, מפה אני לא יכול לצאת בכל מקרה. בוא ניכנס פנימה לתוך המערה, אני רואה את שם. תראה, הוא רואה השוטרים בחוץ, מנסים להרוג אותו, וירו עליו, אז הוא ברח פנימה, ומרוב שירו עליו כבר נסגר הפתח של המערה, הייתה מפולת, נפל לעם ונסגר. הוא אמר לך, הנה. אז מה שהוא עשה, הוא אמר, תראה, מפה אני בטוח לא יכול לצאת. אז מה האלטרנטיבה? אפשר להישאר פה למות, אפשר להגיד, בוא ניכנס פנימה, אני אראה משהו בתוך המערה. אז הוא נכנס פנימה לתוך המערה, בחושך, בתוך המערה, עד שפתאום הוא גילה שיש בצד השני איזה יציאה בראש ההר. עכשיו הם היו בטוחים שהוא מת, אז זה גם נתן לו יתרון טקטי, כי הם לא ידעו שהוא הולך להפתיע אותם, כי חשבו שהוא כבר מת, אתה מבין? ואז הוא בא להם בתחילת המתים ולהפתיע אותם. אוקיי, מה זה אומר לגבינו? שאנחנו נכנסים לתוך הפחד, אוקיי? אני לא אומר לך בוא תנסה לבדוק למה פחד זה, למה למות זה טוב, כי זה לא זה, אני אומר לך תנסה להיכנס פנימה. למה פחד זה, למה מוות זה רע? אז אתה אומר שמוות זה סבל, ואז אני שואל לך, למה זה סבל? כי זה חוסר שליטה. מה עוד? לא, אני לא שואל את המשפחה, את האנשים שאני מכיר. דרך אגב, אתה יודע מה מוזר פה בסיפור? לא. אתה אומר שמוות בעיניך זה רע, כי הוא מייצג עבורך סבל. וקודם שהבאנו סיבות, למה אתה לא רוצה לקבל התקף לב, את כל הסיבות האלה אפשר לחלק לשתי רובריקות. בגלל שזה מקרב אותך למות, ובגלל שזה גורם לך לסבול. ואתה אמרת שאתה מפריע לך המוות מאשר הסבל. ופתאום אתה אומר שהסיבה שאתה לא רוצה למות זה כי זה מייצג עבורך סבל. אתה הבנת מה אמרת עכשיו? כן. מה אמרת? עכשיו הלכנו לחקור את המוות ולא את הסבל, ומקודם אמרתי שאני מפחד מהמוות יותר לא שווה סבל. זה מה שאמרת קודם. קודם הוא אמר, תראה, הסבל קטן עליי, אני רק לא רוצה למות. עכשיו הוא לא אומר, למה אתה לא רוצה למות? אומר לי, בגלל שזה סבל. זאת אומרת, מה יותר חזק עבורך? מוות או סבל? סבל. אתה מבין את זה? מבין.
ממה שזה יצא מה שאמרת עכשיו, זה מה שזה יצא. ומה האמת? כן, אבל אני חושב שלעשות את זה עוד אלמינציה קטנה. לא, אני רק אומר, רק תשים לב איך אתה מטעטע את עצמך במשהו. משהו פה אתה מטעטע את עצמך. לא, אני אומר, כאילו אם אני אגיע למוות, היית בטוח שבאחרי המוות, טוב, היית מפחדת? זה נושא אחר, מה זה משנה? מהאופציה שהוא יסבול, הוא מפחד מהאופציה שהוא אולי יסבול. או אנחנו אולי נחלק את הדברים, איזה מנהרה להיכנס, נכון? לא, אנחנו מנסים להבין למה... אם אנחנו מדברים על הרמבו הזה... לא, בסוף זה לא משנה, אנחנו כבר נכנסנו פנימה. כבר נכנסנו פנימה, כי שם... לא, אפשר להיכנס לתוך המוות, שם... אבל אנחנו נכנסנו כבר לתוך המוות, ואמרת שמה שמציג לך זה סבל. כבר אמרת את זה, אמרת שמציג לך... אבל זה לא מוצא. עכשיו צריך לעשות את הסבל. נכון, עכשיו צריך לעשות את הסבל. אוקיי, איזה עוד, יש לי שאלה. האם אתה מפחד, אם המוות לא היה סבל, גם היית מפחד למות? לא. בטוח? כן. יפה. זאת אומרת, זאת אומרת שהמוות לא מעניין אותך בכלל, מעניין אותך הסבל. כן. יפה, רגע, הבנתם את זה? אני גם בדקתי. שאלתי אותו, רגע, אם המוות היה שווה הנאה, היית מוכן למות, היית אומר איפה הגג, אני קופץ. אגב, אני גם בדקתי. מסקנה. אמרת זה. זה מה שאמרת? שמה? זה מה שאמרת, אתה עושה אלימינציה פשוטה. אבל כשאתה אמרת, מה ניסית לומר? אמרתי, לפעמים את זה, הנה, אמרתי, מה? שזה קשור לסבל, זה לא קשור לזה. לא קשור למוות עצמו. אלא כן, יש עוד איזה משהו. אני מבין שיש פה איזשהו משהו שאני משקר, יש פה איזשהו משקר, אבל אני לא רואה את זה. תקשיב, לא אכפת לי מה אתה משקר, בוא תתחיל להגיד את האמת, תקשיב. אתה לא רוצה לבוא? אבל אני לא רואה את זה, גם אם אני רוצה להגיד את האמת, אני לא רואה את זה. אז הנה, עכשיו אנחנו אומרים לך את האמת. אוקיי. אז קודם כל הבנו שיהיה לך בעיה בלמות. אני הבנתי את זה ואני גם בדקתי את זה פעם, את הנושא של המוות, זאת אומרת שזה למה שכל הלכת לשאול. לא אכפת לי מה היה פעם, אני אומר עכשיו, עכשיו יש לך בעיה למות? אם זה בלי סבל, לא אכפת לי מה היה פעם. יפה. אנחנו דברים מצד החוויה. יפה, עכשיו תסביר לי מה הבעיה שלך בסבל. מה הבעיה? מה העניין שלך עם הסבל? הסבל שלי זה... מה שזה שיש לי תחושה... אני רק רוצה שתתרכזו, אתה יכול לשבת שם. אני רק רוצה שתתרכזו שאני עכשיו יכול ללכת איתו בקו חשיבה שאומר שמוות זה לא סבל. תראו, הוא מפחד למות כי הוא חושב שמוות זה סבל. עכשיו אני יכול, והוא לא רוצה לסבול, עכשיו אני יכול לתת את ההרצאה לכיוון של למה אתה חושב שמוות זה סבל, אולי מוות זה טוב, אולי מוות זה הנאה, אולי מוות זה לא טוב ולא רע, ואז בעצם אני מכה את התהליך במקום שאומר שמוות מאחורה. תזדיאץ. תתרכז. יש פה שני דברים. אתה חושב שמוות זה סבל. עכשיו, אני יכול לקחת אותך לכיוון של מוות זה לא סבל, ואני יכול לקחת אותך לכיוון, אבל אני רוצה ללכת לחומרה משהו. גם אם זה סבל אתה צריך שלא לפחד. למה? אתה מבין את האסטרטגיה? אני יכול להגיד לו למה אתה חושב שמוות זה סבל, ואולי זה לא סבל, ואולי אלוהים מחכה לך שם, ואולי תתאחד עם אלוהים. אז אני לא הולך לכיוון הזה, כי זה הכיוון, הוא לא יעבוד לך אם תגיד, ואולי זה כן סבל. אז אני אומר, בוא נלך על היותר גרוע, תמיד ניקח את הדבר הגבוה ביותר, שזה מוות ושזה סבל. אוקיי. תמיד, אתה מבין את קו החשיבה. קו החשיבה שלך, האינסטינקטיבי היה, זה שיש לי מחושים, זה לא אומר שאני אקבל התקף לב. הקו החשיבה שלי אומר הפוך, לא. זה שיש לי מחושים, גם אם יהיה לי התקף לב לא אכפת לי. גם אם יהיה לי התקף לב זה טוב. הפוך על הפוך על הפוך. כי זה יקיף אותו. בדיוק. כי אם אתה תגיד, אם אתה תהיה מסוגל לחשוב שלקבל התקף לב זה טוב, אז אתה בטוח לא אכפת לך שיש מחושים. זה כולל בתוכו כבר את היפה. אז אוקיי, אז אמרנו שאתה מפחד למות, ואמרנו שהפוכה למות זה סבל, ואני רק מחדד שאני לא מסכים איתך שמוות זה סבל, ואני לא מסכים עם המחשבה שאומרת שמוות זה סבל, אני אבל אומר, גם אם נאמר שמוות זה סבל, אף על פיכם, אני חושב שאתה צריך להתמודד עם זה. אוקיי, אז אתה אומר שמוות זה סבל. כן. מה הבעיה בסבל? בסבל יש לי תחושות שאני לא יכול לסבול אותו. אין תחושות, אתה כבר מת. לא, נכון, הפעלת בין המוות לבין הסבל. לא, זה מוזר, רגע, לא. אבל ברור, אבל אני רק רוצה להראות לו, אבל מותר לי גם לסתות קצת, לא? אני רק רוצה להגיד שאם הפוכה סבל פירושות תחושות, אבל אתה כבר מת, אז למה אתה מפחד למות?
איזה תחושות? אתה אומר... אמרת לי, מבחינתך מוות זה סבל. לא, מבחינתך מוות זה סבל. לא, הסברת לי, מתחת אותי, אמרת, מבחינתך מוות זה סבל. נכון. אז אתה לא אין לך בעיה עם המוות, יש לך בעיה עם הסבל. נכון. עכשיו, למה אתה לא רוצה את זה? לא, אני שואל... כשאתה אני מתחיל להגיד לענות לך, אז אמרו לך, ואתה כבר מת, לא. אז אין לך בעיה גם עם הסבל. אתה הגדרת שסבל פירושו תחושות. וכשהגדרת שסבל פירושו תחושות, אם אתה באמת מתכוון שסבל זה תחושות רעות, אז לא יכול להיות שהפחד מהמוות הוא פחד מהסבל, כי המוות פירושו סוף התחושות הרעות. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין מה שאתה אומר. אני אומר אחרי שהוא בהתחלה אמרנו מוות, כי מוות מייצב סבל. ואז אני אומר לו, למה אתה לא רוצה סבל? אז הוא לא ענה לי למה הוא לא רוצה סבל, הוא הסביר לי מה זה סבל. כן, אבל אתה לא שאלת אותי עם איזה חלק של העולם אתה אומרים, שבן אדם שהוא חי הוא הולך למות או בן אדם שהוא מת? לא, זה כבר חי שהוא הולך למות. לא, זה כבר חי שהוא הולך למות, יש לו קטע סבל. אני רק אומר, אני אומר משהו אחר, אני אומר שאם סבל פירושו תחושות רעות, אז לא יכול להיות שתפחד למות בגלל פחד מסבל, כי למות זה אין תחושות. אז איך יכולות תחושות רעות? למה אתה חושב שאין תחושות במוות? שהוא יענרח בך. לא, כי אז הוא יבין שזה כבר לא תחושות של הגוף. כי תמיד כשהוא מדבר על סבל, הוא מדבר על תחושות של הגוף. תמיד כשהוא מדבר על סבל, הוא תמיד מתאר את זה בתחושות של גוף. תמיד, נכון? נכון. יפה. אז אם מבחינתך סבל פירושו תחושות של גוף, אז איך יכולות שאתה מפחד למות כדי לא לסבול? זה לא סתם תחושות של הגוף, זה תחושות שאני לא רוצה אותן. אבל בגוף. מה זה לא סתם? זה תחושות שיש בגוף שאתה לא רוצה אותם. כן, כן, תחושות שיש בגוף אתה לא רוצה אותם. יפה. אבל אני אומר, אז איך יכול להיות שאתה מפחד למות? איך יכול להיות שעבורך מוות זה סבל? כי סבל זה נגמר הגוף, כי מוות זה סוף הגוף, סוף תחושות הגוף. אולי הוא לא הגיד את השאלה מההתחלה טוב. תראה. הוא... זה נקודה פונקציונלית של אפס. מאחריה ומלפניה, לזה הוא מתכוון, אבל לא מאחריה. תקשיב, הוא אפילו שומע את המילה, אני עוד לא מבין לה הוא מתכוון, אבל אני מנסה לעזור לו להתבונן בעצמו. אני כאילו מוציא ממנו את האינפורמציה החוצה, אני כאילו שולף מתוכו את האינפורמציה, יש לו בראש פחד, אני מתחיל לשלוף החוצה אינפורמציות. מה זה סבל? זה בגוף? זה לא בגוף? מה זה מוות? זה עם גוף? זה בלי גוף? אתה מבין מה? אתה מבין מה אני עושה פה? כן, כן, אבל סבל יכול להיות גם בלי גוף, כי יכול להיות שאני חולם חלום, אני מסובל, ואז מבחינתי סבל זה בדמיון. יפה, אתה מוכרח, מה שאמרת עכשיו, זה נראה לך האמת? כן, אופן יחסי. יפה לכם, מהיום, אתה לא אומר יותר אני סוף מרגיש תחושות בגוף. אתה אומר, סבל זה, מה אמרת בחלום? סבל בחלום, איפה הוא נמצא? בדמיון? בתודעה. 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 לא בדמיון, למי מדמיין את זה? התודעה. בלי קשר לגוף, נכון? יפה. לכן, אתה לא אומר יותר, תתרכז טוב. כן. אתה לא אומר יותר שהסבל הוא בגוף. צא מזה. אוקיי. אתה מבין מה אני אומר? כן. תצמד לזה. אם הבנו שהסבל הוא לא תלוי בגוף, ולכן אתה מפחד למות, כי אתה אומר אולי לסבול למרות שאין גוף, למרות שהגוף לא מתפקד, אז אתה יותר... רגע, שנייה, אני רוצה לקחת את זה אליי, רגע. אז זאת אומרת שעכשיו אני נניח שוכב, אני מרגיש מחושים, אז אני אומר שיש לי דמיון, שאומר שיש לי מחושים. לא, אני אומר שהסבל הוא לא בגוף, הוא לא בגלל התחושות שבגוף, הוא בגלל שהתודעה לא רוצה את התחושות שבגוף. וגם אם לא יהיה גוף, עדיין התודעה יכולה לא לרצות משהו. תראה, אתה יכול לסבול. זה ברור לי. אתה יכול לסבול, כן. זה ברור לי, אמרתי גם אחד. כי אם אתה בטוח שסבל הוא רק כאשר התחושות באות לידי ביטוי בגוף, אז מה אכפת לך למות? כי למות זה כבר אין יותר תחושות בגוף. עוד פעם. מה? לחזור את זה? כן, אחד שאתה לך. אני אומר כזה דבר. אם אתה בטוח, ומה שאני עושה עכשיו זה בסך הכל עוזר לך להבין את עצמך. עכשיו תסתכל. אם אתה חושב שסבל זה תחושות בגוף, יכול להיות סבל בלי תחושות בגוף? כן. אוקיי. אם סבל יכול להיות בלי תחושות בגוף, אז אני מבין למה אתה מפחד למות. כי אתה אומר, למרות שהגוף לא יתפקד, אולי התודעה תתפקד ותתפקד. לא, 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 לא חושב לסבל בלי תחושות בגוף. למה? רגע, לא משנה, זה מה שהוא חושב. לא משנה, זה מה שהוא חושב. אפילו אם אני מדמיין את זה... אתה לא יכול לדבר סבל בלי שיש לך תחושות רעות בגוף.
אני מבין, אתה אומר, אפילו אם אתה סובל מזה שהרעבים באפריקה, אתה מגיד את זה בגוף. אתה אומר הפוך, אתה אומר שזה הכל בתודעה. אני אומר, כשהתודעה סובלת, כשהתודעה סובלת, ויש לך גוף, זה מתבטא גם בגוף. לא משנה, אבל אתה תצמד לאמת שלך, מבחינתך... לא, אני מנסה פה להבין משהו חדש, רגע, אתה... זאת אומרת שעכשיו... רגע, תעצור, לפני החדש, קודם כל הישר. מבחינתך, אתה יכול לדמיין סבל בלי תחושות בגוף? לא. אתה יכול לדמיין שאתה סובל משהו בלי שיש לך תחושה רע בגוף? כרגע לא נמלא לי. לא, עכשיו, האם... אוקיי, אם אתה... אם לא, אז מה? אז לא יכול להיות שתגיד, אני מפחד למות כדי לא לסבול. כי למות, זה אין תחושות של גוף. כשאתה מת, יש תחושות בגוף? כי אם כן, אז אתה לא מת. אז אתה לא מת. אם יש לך תחושות בגוף, אז אתה לא מת. לא אכפת אם הוא נפרד או לא. אין לו תחושות בגוף. אם יש תחושות בגוף, אז אתה לא מת. עכשיו, אם אין תחושות בגוף, אז מה שייך לומר, אני מפחד לסבול? מה שיש לסבול בלי תחושות בגוף? אבל אם אין גוף, אז אתה מפחד מה הסבל של התחושות בגוף. אם סבל הוא תמיד כשיש תחושות, אם סבל ותחושות בגוף זה אחד, ובלי תחושות בגוף אין סבל, ובלי סבל ותחושות בגוף, לא משנה, אם זה הולך ביחד, אז אם אין גוף, אם אין תחושות בגוף, לא יכול להיות סבל. המחשב... יש לך שתי מחשבות השקעות. אבל יש פה עוד משהו שאני שמעתי שאני מנסה להבין אותו. אני אסביר אותו אחר כך. אני אסביר לך אותו אחר כך. אני רק רוצה שקודם תראה איפה אתה סותר את עצמך. לא, אני שמח שאני סותר את עצמך. לא, אני מראה לך, אבל אני מראה לך איפה. הבנתי. מה הבנת? הבנתי שאם אני מפחד מהתחושות בגוף, בן אדם מת, אין לו תחושות בגוף, אז למה אתה מפחד? לא, אז לא שייך להגיד שאתה מפחד למות כדי לא לסבול. זה מה שמח, אולי אתה מפחד משהו אחר. אבל לא יכול להיות שאתה מפחד למות כדי לא לסבול, אם אתה חושב שסבל הוא תחושות בגוף. זה ברור לי, אבל אתה אמרת עוד איזשהו מות. רגע, זה ברור. אז מה זה אומר? שמשהו אצלך אתה טועה. או שאתה אומר, תראה, שאתה אומר אני מפחד למות כדי לא לסבול, או שזה לא נכון, או שכשאתה אומר אני חושב שסבל זה תחושות בגוף, שם אתה טועה. משהו מהם אתה טועה. קודם כל זה אומר שאני לא יודע בדיוק מה אני מפחד. אבל זה אומר שמשהו פה לא ברור. לא, אבל זה גם ידיעה חשובה שעכשיו אני אומר, אז זה מתחיל לשאול את זה, רגע, אלו. נכון, כי אם את תחושות בגוף אתה טועה. עוד משהו, עוד משהו שהביא אותי למקום הזה, שאני מנסה לשאול אותך עוד פעם, אתה לא אומר לי, אמרנו שמה שאני חווה, אני חווה את התודעה שלי. אל תגיד, אני לא עונה לך, תגיד לא ענית לי. לא ענית לי. כי אתה לא עונה לי, זה כאילו אני לא עונה לך, אתה מבין? אז למה אתה שואל? משהו שאתה לא רוצה לענות לי באופן... אתה גם החלטת שאני גם לא רוצה? סתם אני צריך לצוחק. לא, אז אתה מדייק, תגיד לא ענית לי. לא, אני לא הבנתי. דניאל. אתה אמרת את זה, באמת. טוב, תתקדם קדימה. זאת אומרת, שאמרת שלמעשה שאני חווה את הגוף, אני לא חווה את הגוף, אני חווה את התודעה שלי. אני אמרתי שהסבל... ככה אני הבנתי. אני אמרתי שהסבל הוא בתודעה. בתודעה. זה מתבטא בתחושות בגוף. אתה אמרת שבחלום אתה סובל בלי גוף, בלי שהגוף מרגיש. אתה אמרת את זה, לא אני אמרתי. אתה אמרת את זה קודם. למה אתה צריך מה אני אמרתי? אתה אמרת את זה. אתה עצמך קודם אמרת שאפשר לסבול בלי תחושות בגוף, לדוגמה, בחלום. אני אגיד לך למה אני לוקח את זה. רגע, אתה אמרת את זה? כן. נו, אז מה אתה רוצה? אתה אמרת את זה. אני מנסה לקחת את זה למקום אחר. עכשיו אני יושב, יש לי איזו תחושה לא נעימה. אני יכול להגיד לעצמי שזה לא תחושה לא נעימה, שזה סך הכל מחשבה של תחושה לא נעימה. תפסיק עם השיטה הזאת, אתה שמעת את זה פעם ממני? שאמרתי, אל תגיד, זו תחושה, זה רק מחשבה. עזוב, תפסיק עם השיטה הזאת, היא לא עבדה לך על הכל. אבל אם אני לא אשאל את זה, אני לא איתן, נכון? לא, אבל בוא נתמקד במה שאני מסביר. זה שיטה אחרת, לא מעניין עכשיו. אוקיי. אני אומר שיטה אחרת, עכשיו בוא תשאיר. אתה לא רוצה, בוא נתחיל מההתחלה. אתה לא רוצה למות, לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? התברר שאתה לא רוצה לסבול בכלל, לא אכפת לך מה למות. זה משהו שאי אפשר, זה לא יכול להולך ביחד. אנחנו הבנו שמציג לך הסבל, לא המוות. הסבל זה בעיה של התחושות שלך? חכה, שלב שלך. של התחושות שלך. יפה, ואף על פי כן אתה מפחד לסבול. לא. אה? ואף על פי כן אתה מפחד, אתה מפחד, אתה לא יודע להגיד. אתה כרגע מפחד מהסבל.